השופט מאיר שמגר, שרים, חברי כנסת בעבר ובהווה, בני המשפחה היקרים, משפחת רזיאל, משפחת נאור, קהל נכבד, שלום. התכנסנו כאן היום בכנסת ישראל לציון 100 שנה להולדתו של דוד רזיאל, השם ייקום דמו, מפקד האצ"ל שנפל בשליחות הבריטים לעיראק לפני 70 שנה פחות חודשיים. התכנסנו להוקיר את זכרו של האיש, לוחם וחולם על תקומת ישראל. ב-1938 מינה זאב ז'בוטינסקי דוד רזיאל למפקד האצ"ל. בתפקיד הזה יזם פעולות לחימה נגד שלטון המנדט הבריטי, השלטון שהפנה עורף להבטחותיו וסייע לערבים. הוא זכה בתואר הגבוה ביותר באצ"ל, אלוף בן ענת. במלחמת העולם השנייה העמיד עצמו לשירות הבריטים במלחמתם בגרמניה הנאצית, ובשליחותם יצא לפעולה בעיראק כדי לפוצץ מצבורי נפט גרמניים ולאסוף מודיעין. ב-20 במאי 1941 תקפו מטוסים גרמניים את הרכב שבו נסע והוא נהרג. בן 30 היה במותו. יום מותו של דוד רזיאל נקבע ליום הזיכרון לחללי הארגון הצבאי הלאומי. היום, כאמור, אנחנו כאן מציינים 100 שנה להולדתו. אני מתכבד להזמין את מארחנו, כבוד יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת ראובן רובי ריבלין. כבוד הנשיא לשעבר של בית המשפט העליון, השופט, מורה ורב לנו, מאיר שמגר, כבוד שופטת בית המשפט העליון, שופטת מרים נאור, אחיינו של מפקד האצ"ל דוד רזיאל, פרופסור עלייה נאור, ובני המשפחה היקרים, השר בני בגין וחבר הכנסת אופיר אקוניס, השרים וחברי הכנסת לשעבר, מישה ארנס וחיים קורפו, חברי כנסת נוספים בהווה ובעבר, מנכ"ל מרכז מורשת בגין, מר הרצי מקוב, נציג ארגון ברית חיילי האצ"ל יהושע לנדר, יאיר אסיסקוביץ' ודוקטור אפרים אבן. יהושע לנדר, אשר במשך שנים מקיים את האזכרה השנתית ליד קברו של אלוף בן ענת דוד רזיאל, ועל כך תבוא הברכה אליך, שאלוהים יעניק לך הרבה בריאות ואורך ימים לקיים את הטקס הזה במשך שנים רבות. תודה לך. איש המפקדה של דוד רזיאל, פרופסור שלמה לב עמי, מוזמנים מארגון ברית חיילי האצ"ל, מוזמני מכון ז'בוטינסקי, מוזמני המועצה להנצחה במשרד ראש הממשלה, מוזמני מרכז מורשת בגין ובית אורי צבי גרינברג, תלמידי בית הספר על שם דוד רזיאל בהרצליה, מוקירי זכרו של דוד רזיאל, גבירותיי מורותיי, מוריי ורבותיי, קהל נכבד. דוד רזיאל היה מאותם האישים שנענו לקריאה האלוהית ההיסטורית. את מי אשלח ומי ילך לנו? לקריאה זו הוא נחלץ ונרתם כמו הנביא ישעיהו אז, ובפיו התשובה הישירה הנחושה, הנני שלחני. המוכנות הזו לקבלת העול, ללא היסוס וללא תנאי, אפיינה לכל אורך הדרך את דוד רזיאל, השם ייקום דמו, שאנחנו מציינים היום את שנת 100 להולדתו. חייו הקצרים בשנים, אך מלאי המעש, היו טעונים בתודעת שליחות, במודעות נדירה לכובד האחריות ולגודל המשימה והשעה, ובנכונות לומר הנני. אין לך הר שלא ייכבש בכוחה של ההקרבה, כך אמר דוד לאנשיו. והאיש הזה, שפיו וליבו שווים היו, היה בבחינת האומר ועושה. ראש וראשון היה לכל משימה למין הפיקוד על הארגון הצבאי הלוחם שעלה לו במחיר מאסר, ועד למשימת הלחימה בעיראק נגד הגרמנים ובני בריתם, משימה עליה שילם את המחיר הנורא מכל, וממנה לא שב. מדוד עד דוד,
אינני יכול שלא לראות בדוד רזיאל בבואה של דוד המלך, עליו נאמר, הוא עדינו העצני, שבשעה שהיה יושב ועוסק בתורה, היה מעדן עצמו כתולעת, ובשעה שיוצא למלחמה, היה מקשה עצמו כעץ. ראויה היא דמותו שתהיה סמל, שתהפך מודל לחיקוי. כי הוא ההוכחה הניצחת לכל הספקנים, שגם בזמננו אישיות כזאת, הממזגת את המדרש ואת המעשה, איננה רק נחלת העבר הרחוק, אלא חיה וקיימת גם בזמננו אנו. אלא שעוד נחוצים לנו הרבה דוידים שכאלה. הוא היה שייך לדור הלוחם והחולם, אך לא הסתפק בהסתערות אל היעד. כמי שידיו אמונה, ספוג היה כולו בתודעת לוחמי הדורות למין התנ"ך ועד בר כוכבא. הוא היה סטודנט מצטיין, מלומד, איש ספר. אמנם לדידו לא המדרש היה העיקר, אלא המעשה, ואת העושר התרבותי והרוחני לא שמע רק לבעליו. הוא פעל ללא לאות להנחיל את המטען הערכי לפיקודיו, דרך הרגליים, במבצעים, בפיקוד ובהנהגה, הפך דמות נערצת לא רק על בני דורו, ובכלל זה על זאב ז'בוטינסקי שמינה אותו למפקד האצ"ל, אלא על רבים שבאו אחריו והמשיכו לדלות מהבאר העמוקה והעשירה שהספיק לחפור עבורם ועבורנו. עד לפני כשנה הייתה איתנו שושנה שלנו, חנה שפיצר הייתה כמו דודה שלי ושושנה כמו בת דוד שלי, שושנה רזיאל, וגם היא הלכה מאיתנו לפני שנה, יהיה זכרה גם הוא ברוך. היה איש ורעהו איננו עוד. קודם זמנו מת האיש הזה, ושירת חייו באמצע נפסקה. יהיה זכרו של דוד רזיאל ברוך ונשמתו צרורה בצרור החיים. תודה רבה. תודה ליושב ראש הכנסת.